מגיע הבוקר, רבותיי, המלך כולו רטוב במיטה שלו. נכנסים המשרתים אליו, כמו כל יום, להעיר אותו בשעה הקבועה שהוא קם. רואים אותו שוכב, שבור, רועד כולו, חבול בכל חלקי גופו. כולו רועד מהפחד, מקור. מהירו לחבוש את הפסעים שלו. הושיבו אותו ליד התנור החם. בירו מלכנו, מה קרה לך הלילה? אמרתי, תשאלו. נלקחתי למקום זר. סיפר המלך המבולבל. איש אחד עמד כנגדי. העיניים שלו נדמו כמו פנסים של אש. ציווה עליי למלא מים בתעלה. הפיל אותי לשם. לא יכלתי לקום. רק בבוקר השיב אותי לפה. במהלך היום התאושש המלך מן החווה הקשה שעברה עליו. אבל למחרת עוד פעם. המלך לוקח אותו לרבי שמואל לחצר, הוא ממלא מים, הוא זורק אותו עוד פעם למים. ובבוקר הביאו אותו, לפני הבוקר הביאו אותו. עוד פעם היחסים המשרתים רואים אותו, רועד מפחד. אמרו, אל תדאג, אנחנו נשים עליך קמעות, הכל, אל תדאג. הביאו את כל המחשפים של תימן, שמו עליו כל מיני קמעות, שמו עליו כל מיני, ציירו עליו ציורים, כל מיני. כל הסטרחה שמו עליו. שום דבר לא עזר. בלילה השלישי, כאשר שוב עמד אל קצם למולו של רבי שמואל, החל בוכה, מי אתה? מה אתה רוצה ממני? למה אתה מתעלל בי כל לילה ככה? אמר לו רבי שמואל, תגיד לי, אתה יודע שמשה רבנו עלה למרום להביא את התורה לעם ישראל? מפי הקדוש ברוך הוא? אמר לו, אני יודע. אמר לו, יודע אתה שבתורה נצטוו היהודים להשבית את מלאכתם בבית ובשדה ביום שבת? אמר לו, אני יודע. ועכשיו רעם קולו של רבי שמואל אבוחצירא הבקול. אם יודע אתה כל זאת, איך העזת להשבית את שמחת ישראל בימי השבת שלהם ולגמות בהם כופר על השביתה שהם מחויבים בה? לכן גדול עוונך מנסו, והקדוש ברוך הוא שנתן לעמו את השבת יעניש אותך בעונש מר ממוות. אתה תתייסר ביסורים קשים ואל שערי מוות לא תגיע. כמה קשים יהיו היסורים שלך עד שאתה תבקש ממני להרוג אותך כדי להיפטר מהיסורים שלך. בכה המלך, בכה, ריבון תפסיק, אני לא, אני מקבל עליי בקבלה ברורה לקרוא את גזר הדין אשר גזרתי, אני מבקש לך רק תעזוב אותי. את דמי הכנסות אני מחזיר מיד לכל יהודי, כתוב לי בדיוק מה הביאו, אני מחזיר לכולם. וגם אני אפטר את השר אל עבד הזה, אני אראה לו מה זה. היום אני אוריד לו את הראש. אמר לו רבי שמואל, אתה יודע מה? אני מקבל את דבריך. הסכים רבי שמואל, רק תשמר לך, אני מזהיר אותך. אם אתה תגיע לבית שלך ואתה תחזור לסוחה, הפעם אני הורג אותך. יצאו הדברים מפיו של רבי שמואל ואמר לו עוד דבר. אתה רואה את השליחים האלה? אם אתה תעשה להם משהו שם שהם יגיעו, אני אומר לך, תיזהר מני, ויותר מזה, אתה תיתן להם כספים כדי לבנות ישיבות. שמעת? הוא פחד, פחד מוות. אמר, מה שיבקשו אני אתן. רבותיי, רק יצאו הדברים מפיו של רבי שמואל, הסתיימו הדברים שלו, המלך מצא את עצמו עוד פעם, שוכב במיטתו, בחדרו, באותו יום, רבותיי, הוא קרא ללעבד, קרא ממנו את הגזרה, וציווה לתלות אותו שם בכיכר, והשיב את הכסף הגזול, ואת המשלחת האלה שהגיעו את רבי אחיה, כן? הוא עשה אותם עשירים גדולים. מה זה עשירים גדולים? בנה להם ממה שהם ביקשו, בנה להם מה שהיה חסר לעם ישראל, נתן להם. ומאז, רבותיי, בקהילת תימן, הייתה הרווחה, וימי מנוחה ושמחה. חזק וברוך, רבותיי. תראו מה זה רק גדולתו של רבי שמואל אבוחצירא. מה זה שהצדיק, הצדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. ואם אני משאיר את זה על רבנו מחילה מכבודכם, אתם יודעים מה כתב רבנו? דברים ש... איזה אומץ צריך לכתוב מה שהוא כתב?
כמה דברים רבנו כתב, צריך אומץ לכתוב אותם. כשהוא אומר, תבוא אליי, שתי פרוטות, שימו, סע, מה אתה חושב הרבה? הצדיק גזר שמי שיבוא אליי, שים שתי פרוטות, מה אנחנו מבינים בזה? מה אנחנו מבינים מהצדיקים האלה? שים שתי פרוטות, ותגיד תיקון כללי לתיקון הברית, אני מבטיח שאני עושה, הולך שירו לרוחב ולאורך, ואני אושיע אותך בזאת השם, שאתה לא תמות בלי תשובה. אז למה, למה לא נסות, מה, מה? לא אומרים עם צדיקים? רבותיי, כדאי לנסות. צדיקים זה דבר גדול מאוד. צדיקים עושים כל יום עליות נשמה. כל, אתה יודע איזה דברים יש צדיקים? אתה יודע איזה צדיקים מה עושים? הרב ישוע סיפר לי פעם. כן? טוב, זה כבר לא כל כך טוב לספר. יהי רצון שתזכה להאמין בצדיקי אמת. אמן, כן יהי רצון.